לפני 10 שנים החלטנו במרכז יעקב הרצוג להפעיל תוכנית המיועדת לבני נוער. תוכנית המבקשת ליצור דיאלוג בין בני נוער דתיים וחילונים. דיאלוג העוסק בזהות היהודית והישראלית והמבוסס על הקשבה ולימוד משותף. דיאלוג משמעותי, שבו האחד לא משתלט על השני. דיאלוג העוסק בשאלות העמוקות של משמעות קיומנו כאן כיהודים. בשנה הראשונה השתתפו בתוכנית כ-40 בני נוער. היום, לאחר 10 שנים, תוכנית עתיד מונה מעל 1,000 בוגרים. בפגישה הבאה שלנו, אנחנו הולכים לבית ספר אילנות באשדוד, שזה ילדים היפראקטיביים ברמה קשה. אנחנו עכשיו צריכים להכין להם משחקים, תחנה של משחקים. אנחנו חושבים איזה משחקים מתאימים לילדים האלה. באתי לעתיד כי שמעתי על זה בבית ספר ויש לי הזדמנות כאן לעשות משהו קצת שונה, קצת מחוץ לחיים הרגילים שלי, לפגוש בכלל אוכלוסייה שונה. משהו מיוחד בתוכנית זה שאתה פוגש אנשים שבדרך כלל ביום רגיל לא היית מדבר איתם ולא היית מתחבר איתם, וזה משהו ממש מיוחד. אני חושב שכל אחד מאיתנו חי באיזושהי בועה, ואני רציתי להרחיב את האופקים שלי, כאילו להכיר את האנשים ממקומות אחרים, וגם כאילו לנפץ את הסטיגמות שלי ואת ההיכרות שלי על העולם הדתי. היה לי קצת קשה עם זה שאנשים לא דתיים מסתכלים עלינו ואומרים הדתיים האלה, כאילו אנחנו איזה קבוצה כזאת רחוקה, איזה... היה לי קשה עם זה קצת. כל המורה שלי לדושבה סיפרה לנו על פרויקט עתיד כמנהיגות צעירה שמדברים שם בין חילונים לדתיים, וזה עניין אותי לדעת גם את הדעה של הדתיים. היה לי מאוד מיוחד ושונה להיפגש עם אוכלוסייה חילונית יותר שאני לא הייתי ככה חשופה אליהם לפני זה. ידעתי את הדעות שלהם בערך אבל לא הכרתי אותם אישית. כן, עצם זה שאנחנו באים מרקעים שונים, יש לפעמים התנגשויות אבל אנחנו לומדים מזה ערכים, עקרונות. להכיר, אתה יודע, להיפתח לדעות, להבין יותר אנשים לעומק, אחרי שאתה מבין, וכל מיני התנסויות. יש כאילו, יש דיונים שהיו באמת, כאילו, הוסיפו לי המון דברים ולמדתי מלא דברים על המגזר הדתי שלא ידעתי. שמירת נגיעה לדוגמה, וההתייחסות שלהם לחגים שהיא שונה משלנו. נגיד השבת, אז איך כל אחד מקבל את השבת, איך כל אחד רוצה שיהיה השבת, ואיך... במדינה הזאת אפשר לעשות שילוב בין החילונים לדתיים. היה לי שונה לקבל את הדעות של הדתיים כי אני בא מרקע חילוני והדת לא ממש מדברת עליי, וזה היה משונה קצת לקבל את הדעות שלהם, וגם חלקם די הבנתי אותם. נתקלתי בהמון דעות שלא חשבתי שהן קיימות בכלל. היחס בכלל לחגים והשמירת נגיעה שנורא עניין אותי, וכמו שיעורי יהדות כאלה שאנחנו מקבלים פעם בשבועיים. היה לי קשה לפעמים לשמוע דברים ממש שונים שלא הייתי חשופה להם, לדוגמה שהם אוכלים, שאין להם בעיה לאכול נגיד שרימפס וחזיר, שזה היה לי קצת קשה. כמו שראינו שם הרבה בנות שהן דתיות, שממש אני לא ידעתי שזה ככה, שממש אני מפריע להם כל דבר. כמו שהיה לנו דיון על קניון שנפתח בשבת, זה אני ממש, הם מביאו את הדעה שלהם אחרת ממה שאני הייתי חושב. לפעמים קשה לענות על כל השאלות. יש הרבה שאלות ואתה לא יודע איך להגיד, להסביר לאנשים. אני חושבת שעצם זה שישבנו ודיברנו והם ראו שאנחנו בסך הכל בנות באותו גיל עם אותו תחום העניין שותפים. ועצם זה שהיא מאמינה יותר ואני פחות או בכלל לא, זה לא כל כך משפיע. קצת כאילו לפעמים אנחנו קצת סטיגמטיים ותכלס אנחנו לא מכירים את האנשים כאילו כמו שצריך, ועתיד זה עזר לי, לא יודעת, להבין שכאילו תכלס כולם אנשים כמוני, אבל קצת יש בינינו דברים שונים. מכרתי פה חברים חדשים מהמון מקומות וזהו,
הצלחתי נראה לי גם דרך התוכנית ללמוד להביע את עצמי, לדעת בדיוק מה אני חושבת, מה אני רוצה, איך אני מרגישה עם הדרך שלי, וזהו, חוויה מאוד טובה. היה לי מאוד מיוחד, נגיד שאת בעצם פוגשת את הצד השני, כאילו, שכל הזמן אומרים אלה דתיים, אלה זה, וכל מיני כאלה, אז פתאום את רואה זה, את פתאום שומעת אותם, את זה, כאילו מה זה אותם, זה אותנו, פתאום את מבינה שאין שוני כזה גדול. אני חשבתי על כל העולם הדתי הזה, שכאילו לא מוכנים כל כך לקבל דעות אחרות, הם על הדעה שלהם וזה מה שנכון. ואצלי לפחות בקבוצה הם מוכנים לשמוע דעות של אחרים, מוכנים לנסות ולהבין ולקבל. מה שנוקח איתי זה את החוויה הענקית הזאת שקיבלתי פה, והכרתי מלא אנשים, הרבה דברים מהיהדות לא ידעתי עליהם, וזה חידש לי הרבה.